היי חבר'ה, שלום, עודד שובל, חברת אלבריה, 26 לשביעי כבר, לפני מספר דקות, שעה 12 בלילה, 12 ו-11 דקות למען הדיוק. יום מאוד מדשדש היום, ועדיין, סליחה, סקירת הבוקר מאוד מאוד רלוונטית. הרמות של האוזי עדיין נשמרות בצורה יפה, וגם הרמות של הקיבי, עדיין נשמרות בצורה יפה, אנחנו אפילו מקבלים פה מחט שיכולה להיות מחט היפוך, זה כמובן מדובר פה כרגע בגרף שבועי, אז סבלנות. אם אני ארכיב מן הסתם את הכלים, אני אניח כרגע ל-RSI, כי RSI רלוונטי רק כאשר אנחנו נכנסים לטרייד. סליחה. עוד שנייה אחת. אוקיי. אנחנו נמשיך, סליחה. זהו. נרכיב גם את הסטוקסטיק. סליחו לי, שעה מאוחרת. אולי אני כבר פחות מאופס. הנה הסטוקסטיק שלנו. אם נבחן את הגרף השבועי, קודם כל ככה, באף אחד מהצמדים בגרף היומי, המומנטום עדיין לא יתפך. בגרף השבועי אנחנו רואים פה פוטנציאל לאיתות לא הכי יפה בקיבי, אבל רמת פיבונאצ'י מורחבת נשמרת עדיין בצורה מאוד מדויקת, הוא לא שבר אותה, המומנטום השבועי מתחיל לרדת. אני אחזור ברשותכם רק לאוזי עוד הפעם, רמה מאוד מדויקת, מומנטום מתחיל לרדת בשבועי, איתות לא נקבל פה ונצטרך למצוא דרך לתזמן, היומי עדיין לא מאשר. יורו דולר הצליח לשמור על הרמה, הוא די מדשדש, מאוד מדויק, בלימה מאוד יפה, מאוד מאוד יפה, ממש בלימה קלאסית, ללא תמיכה במומנטום. בריטי דולר, גם בלימה מאוד יפה, ללא תמיכה במומנטום, אבל בהחלט בלימה יפה, ואנחנו רואים שבסך הכל השוק נע בדווחים קצרים, הצפי היה בבוקר לירידות, בסופו של דבר ירדנו. הרמה קובדה. אם נסתכל רגע על טווחי הביניים, כלומר בשמונה שעות, ונסתכל לדוגמה על האוזי, נראה שהאוזי כבר מתחיל לשקף פוטנציאל ירידה. יש היום אירועים כלכליים על האוזי, וזה באמת שאלה מה יקרה עם האוזי. צמד שגם דיברתי עליו ולא עשה הרבה, זה ה-KVN. ה-KVN בסופו של דבר ירד, אבל הוא שומר פה על רמת תמיכה מאוד מאוד חזקה, ועדיין ללא תמיכה במומנטום, אבל אם אני אבחן אותו בגרף שבועי, אני רואה פה פוטנציאל גם לאיתות שבועי. אז יכול להיות שנוכל לקבל איתות שבועי גם על האוזי, גם על ה-KVN וגם על ה-KV דולר, שזה יכול להיות מאוד מעניין לחזק מחשבה שה-KV ירד בצורה משמעותית מטה. אם הייתי צריך לבחור בין ה-KV לאוזי למקרה שהדולר יתחזק, שוב, כל תסריטים, הייתי מעדיף דווקא עדיין את ה-KV ולא את האוזי, וזה בגלל האוסטרלי-ניו זילנדי. אוסטרלי וניו זילנדי מאוד מטריד לקראת הלילה, במידה ואירועים כלכליים דווקא יתמכו באוזי, יש סיכוי שנראה את האוזי עולה וזה לא טוב לנו, כי האירועים הם על האוזי ועל הקיבי יש רק מחר בלילה. בסך הכל הוא סיים פה מהלך של חמש גלים, השאלה אם הוא סיים אותם, לא בטוח שהוא סיים אותם, כי אם הוא יוצא פה לתיקון, והאירועים הכלכליים על זה על האוזי, אז יכול שהאוזי דווקא יעלה בלילה, נראה, לא בטוח, יכול עוד לרדת, ומחר דווקא עם האירועים על הקיבי אולי נראה את זה עולה. צמד מעניין נוסף זה היורו-אוזי. היורו-אוזי ללא ספק על סף איתות שבועי ללונג, שבועי. סטופ-לוס די רחב, הוא עדיין לא אישר את האיתות, אבל איתות שבועי ללונג. עכשיו, היורו-אוזי בדרך כלל עולה בגלל חולשה של האוזי. מי שדומיננטי בלילה גם בכלל, בין היורו ובין האוזי, מי שיותר דומיננטי זה האוזי, אבל אם יש אירועים כלכליים על האוזי בלילה, אז יש סיכוי. שנראה את האוזי נחלש ונקבל פה את האיתות כבר בשעות הבוקר המוקדמות, כדאי לעקוב, הוא סך הכל די תקוע, אבל אפשר לקבל פה איתות. עדיין אין איתות. זה לגבי הצמדים האלה, הצמדים הראשיים, כאשר להזכיר לכם שאת היורו דולר, אני די תקשתי בשבוע שעבר שהוא לא סיים את התיקון, ויכול להיות שהוא כן עכשיו סיים את התיקון, ולכן לא תמכתי בירידה הזאת, כי היה צריך לסיים פה מהלך מה שנקרא ABC. וטענתי את זה גם לגבי הבריטי, ולכן לא הצטרפתי לשורטים האלה. שני הצמדים עלו לרמות מאוד מדויקות, שוב כאמור עדיין מומנטום לא תומך, אבל בסך הכל יש פה פוטנציאל ירידה לא קטן, במידה והרמה תאושר, במידה נקבל את התזמונים. ברגע שהגעתי פה לרמת 72, הנחה שלי שאנחנו נמשיך את מסע הירידות בצורה משמעותית למטה, זה הכל עניין של תזמון, המתנה ותזמון. לא ללחץ,
לא למהר לפעול, לקבל את האיתותים כמו שצריך. בטווחי הביניים אנחנו מתחילים לראות דברים דומים ברוב הצמדים, גם בניו זילנדי, שוב אלה טווחי ביניים, רואים את זה, סך הכל יורד למטה. ניסיתי לחפש חיזוקים גם על האינדקס, אבל לפני האינדקס נדבר רגע בדולר קאד. דולר קאד, הערכתי אותו היום ללונג על בסיס 72%. יש כמה מצבים של 72%. יש מצב של בלימה ויש מצב של נגיעה. וכאן משתקף איתנו דווקא בלימה. מה שבדרך כלל דורש מאיתנו טיפה טיפה יותר המתנה מהרגיל, טיפה יותר המתנה מהרגיל, אבל זה יכול לתמוך בסך הכל בירידה של של האוזי ושל הקיבי. הרמה בסך הכל הוא ירד לרמה מדויקת, אבל את הרמה אנחנו נבדוק דווקא בצורה כזאת. אז נראה שיש פוטנציאל לדולר קאד דווקא להמשיך לעלות מהנקודה הזאת. דבר נוסף זה דולר אינדקס. הדולר אינדקס די דשדש היום, די דשדש היום, לא עשה הרבה, לא עלה ולא ירד, אין לי רמות מדויקות עליו. אנחנו מתחילים לראות לאט לאט בטווחי הביניים פוטנציאל לעלייה, אבל באמת לא משהו משמעותי, אז די קשה. סך הכל שוק די מבלבל, קשה לקרוא אותו, חוסר הרמוניה בשוק. מאוד היה מחשיד לראות את השבוע שעבר את היורו דולר עולה ואת היינים לא עולים, את הניו זילנדי דולר, את האוסטרלי דולר עולה ואת צמדי היין לא עולים, וזה מאוד מחשיד וזה מראה על הלך רוח בשוק, ולכן מאוד נזהרתי. מותר לא להיות בטריידים, אני עדיין מתמקד באוזי דולר, הרמות עדיין מדויקות, ואני אתמקד גם בניו זילנדי דולר לראות האם נקבל מחר בבוקר אולי איזה איתות שבועי, במידה ונחווה פה איזה מהלך ירידות. כל עוד הרמה נשמרת, המהלך מבחינתי תקין. שוב, הכל בגדר תסריטים, הכל בגדר המתנה, אבל ככה זה נראה מתחילת המסחר, מיום ראשון לפני פתיחת המסחר. פשוט לא קרה כלום בשוק. מה שעלה ירד, מה שירד עלה, ונשארנו בסוף באותם רמות פתיחה של השוק, כמעט ללא תנועה. עכשיו לקראת הערב אנחנו התחלנו לחוות מעט ירידות בחלק מהצמדים, וכאמור ההתמקדות שלי כרגע נשארת באוזי ובקיבי. אני אוהב את הצמדים האלה, סולידים, למרות שבתקופה האחרונה הם לא נותנים כסף. נתנו מהלכים מאוד יפים שורטים על האוזי והקיבי, אבל יחסית הם קצרים. 200-300 פיפ זה לא מספיק למהלכים שאני מחפש, ובינתיים זה מה יש. אז בוא נראה אם יהיה ניתן להתחיל לתגבר כבר היום בלילה או מחר בבוקר הוראות שורטים על האוזי ועל הקיבי. שם יישאר המיקוד שלי כרגע. אני עדיין לא מתקרב ליורו ולבריטי, למרות שאם אלה ירדו אז גם אלה צריכים לרדת. בוא נמתין, פשוט נמתין. אבל אלה הכיוונים שאני עדיין מחפש. אני לא מצטרף ללונגים, צריך לזכור גם באוזי דולר וגם בקיבי דולר אנחנו בקניות יתר, אין לכם מה לחפש שם לונגים. בכל מקרה השיקול יכול להיות רק שורטים. המומנטום עדיין אמנם לא התחלף, אבל הקיבי בגרף השבועי מתחיל לראות בסדר, והוא יכול לתת לנו את האישורים אולי מחר, אולי מחר. זהו, זה הסקירה של היום בלילה לקראת מחר. אז אני קודם כל מאחל לכם גם לילה טוב וגם בוקר טוב. בהצלחה ולהתראות.